האולפן הפתוח, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. לילה טוב, אנחנו בעוד תוכנית. בצלאל יעקב, ברוך הבא. ערב טוב, תמיד כיף שאתה איתנו. עטרה גרמן, שלום גם לך. מוטי קסטל, כתבנו. אז אנחנו כמובן נתחיל עם הנושא הראשון. הפוליטיקה, המצב הפוליטי במדינת ישראל. עטרה, אני רוצה דווקא להתחיל איתך, כתבת הפוליטית היקרה שלנו. תנסי לעשות לנו איזושהי תמונת מצב. מה קורה בימים הקרובים? לאן זה הולך? א', היום נראה לי היה גם איזשהו סים, פיטורי ינדל ואוזר. בסוף זה כבר 5 ימים עברו מאז שהם ערכו לתנועה החדשה שגדעון סער, ורק היום בני גנץ, נגיד את זה, החלטה הבשילה עד לכדי פיטורים. זה תמוע, זאת אומרת, מה לקח כל כך הרבה זמן? הם מסבירים את זה בכחול לבן, שהאיום היום שהוציאו גם ינדל וגם אוזר, נקרא לזה איום, כן? בסוף זה מה שהם אמרו, אנחנו נתפטר רק במידה והפשרה תבשיל. זאת אומרת, רק במידה והכנסת תמשיך, אנחנו נתפטר. זאת אומרת, רצו לשמור על הכיסא שלהם, וזה גם הטענה של כחול לבן, ולכן רק היום בעצם ההחלטה מבשילה, והם מתפטרים מתפקידם. יכול להיות שיהיה לזה גם השפעות לשבוע הבא על פיזור הכנסת. מוטי, לאן אתה רואה את המערכת הפוליטית הולכת? אתה חושב שאנחנו לקראת בחירות? שמעתי שגנץ אומר שאי אפשר לנהל מערכה כנגד הממשלה מתוך הממשלה, וראיתי גם הרבה אנשים שאמרו בצדק שצריך להפנות את הדברים גם כלפי כחול לבן עצמם, שפועלים הרבה כנגד הממשלה מתוך הממשלה. האם פנינו לבחירות? אני חושב שלא נותר לנו הרבה כדי לגלות. עוד התאריך שלה צריך לעבור 23 לדצמבר, תקציב המדינה. נכון, ואז אנחנו נדע בדיוק לאן פנינו מועדות. כן, בצלאל, אתה חולק על חברנו? אני לא חולק על חברנו, אבל אני חושב שמוטב שנצא לבחירות. למה? זה ממשלה לא אפשרית. יש לנו אופוזיציה בתוך הקואליציה שמתנהלת בצורה... אופוזיציה. יפה אמר חברי, שמתנהלת בצורה שהיא חסרת אחריות. לא ככה מנהלים מדינה. לא בריא שהאזרח הקטן לא מקבל את מה שהוא צריך בגלל גחמות של כל אחד מהאנשים בממשלה הזו, מוטב שנצא ומברך על המהלך. כן, אז אתה מברך כמובן על מהלך במידה וכמובן נלך לבחירות. אני יכול להגיד שבימים האחרונים ולרבות מה שקרה היום, יש איזושהי תחושה שגם בכחול לבן, ודאי גנץ ואשכנזי מבינים שבחירות כרגע זה סיטואציה שהיא לרעתם. יכול להגיד שלפי מה שאני לפחות מבין ויודע, כבר בשבוע שעבר בליכוד זיהו את זה וניסו ככה להגיע לאיזשהם מגעים חשאים. אז אם עד היום הסיכויים לבחירות היו גבוהים, אני חושב שהיום הם איפשהו בין בינוניים לגבוהים. את מסכימה איתי? אני גם, אני מסכימה מאוד עם בצלאל, אבל לא בגלל שזאת נהייתה גם איזושהי עבירה ציבורית. זאת אומרת, בסוף, אחרי שאתה רואה את ההתנהלות שאין קואליציה ואין אופוזיציה, וחוקים באמת מופרכים ומטרילים עוברים במליאה, מצד שני חוקים חשובים תקועים בוועדות, אז אתה אומר, אוקיי, אז באמת יכול להיות שכולם טוענים שבחירות זה דבר רע, וזה עלויות מטורפות, וזה באמת תוך כדי משבר בריאותי מאוד חריף, ועדיין להרבה מאוד אנשים יש פתאום נופל איזשהו אסימון ואומר, רגע, הייתה פה 4 שנים ממשלה שתפקדה, היא לא תחזור על עצמה, זה בטוח, אבל מאוד יכול להיות שיהיה פה עכשיו משהו חדש, ובוא נגיד שבחירות זה דבר רע, אבל אולי מה שיש היום זה דבר רע מאוד. מוטי, אני דווקא רוצה לשאול אותך, אתה חושב שעדיין השיח סביב גוש הימין וגוש השמאל הוא רלוונטי, או שמה יש לנו איזושהי חלוקה חדשה לגושים? אני חושב שהשיח על גוש הימין וגוש השמאל הוא רלוונטי מאוד, ואני גם מסביר למה. גוש הימין הוא הגוש הגדול במדינה. העובדה הזאת לא הולכת לשום מקום. מה שהשתנה במשחק הפוליטי זה כיצד אנשים שנמצאים בגוש רק לא ביבי, שמים את עצמם בשביל לגרוף און פוליטי. יש הרבה מאוד קולות בגוש המרכז שמאל, גוש השמאל למעשה, שנעים ממערכת בחירות אחת לרעותה בקצב מסרר. פעם זה היה במחנה הציוני, זה היה קדימה, אנחנו מכירים את אותם קולות במספרים. פתאום אתה רואה מפלגה עם 30-40 מנדטים, פתאום צונחת לך למספרים חד ספרתיים. הכל אתה לא... מוטי, אבל אתה עושה מה שבליכוד עושים. שמים את גוש רק לא ביבי בהשוואה לגוש השמאל. וזה לא נכון, זה לא נכון. זה לבוא ולהגיד, זה אותו דבר מה שאמר אמיר אוחנה 4 שעות אחרי שגדעון סער פרש מהליכוד. אתה עכשיו אפשר לספור אותך כחלק מגוש השמאל. לא. אני לא אמרתי ואני גם לא אומר שגדעון סער כרגע הוא גוש שמאל. אבל הוא שינה את
אם הייתה אידיאולוגיה שהניעה אותו, אז אני אסביר לך, הוא שינה את האידיאולוגיה. אם האידיאולוגיה עד היום הוא דיבר בשם אידיאולוגיית ימין, יש הרבה מאוד אנשים כאלו. האידיאולוגיה שלו לא השתנתה, הערכים שלו לא השתנו. זה לא הערכים שלו בהחלט... זה לא שמחר בבוקר גדעון סער הופך להיות שליח של שלום עכשיו. אני לא חושב שהוא הופך לשליח של שלום עכשיו, אני חושב שהוא הופך לשליח של אותם אנשים שמעניין אותם דבר אחד, רק לא ביבי. ולמה הוא עושה את זה? כי הוא רואה אפשרות לגייס את הקולות הללו לטובתו. זה אומר מבחינתי, הבן אדם, סליחה, אופורטוניסט. בהמשך למה שמוטי אומר, אני רוצה לשאול אותך, מי שמתנגד לנתניהו הוא בהכרח איש שמאל? אני לא חושב שמי שמתנגד לנתניהו הוא איש שמאל, אבל מה שאני כן יודע, רוב המתנגדים של נתניהו לצערי שמאלנים. שאר האנשים זה כאלה שלא קיבלו את מה שהם חלמו לקבל מנתניהו בדרך, דוגמת גדעון סער, שיכול להיות איש מקסים, אבל זה לא מכובד שבן אדם לא יודע להפסיד פריימריז בכבוד, וזה מה שגורם לו לפרק את העסקת חבילה הזאת שנקראת ליכוד. למה הוא לא שר היום? הוא לא שר בגלל שכנראה החתרנות שלו הוקרה לליכוד כבר לפני. ו... זאת אומרת, גם הוא, גם ברקת, גם דיכטר, הסירייה הראשונה בליכוד, בלי תפקידים. אמיר אוחנה, אתה יודע, עם כל הערכה לגבי פועלו וכישוריו, הסירייה השנייה שלישית, אם אני לא טועה, פותח את הסירייה השלישית. שר אולי הבכיר ביותר ששום לליכוד אחרי שר האוצר. אז אולי יש איזושהי טעות שנתניהו התנהל כלפיו? אני לא חושב שיש טעות שנתניהו התנהל כלפיו באיזושהי צורה. גדעון שר מההתחלה כבר ידע מה הולך לקבל, כולם ידעו מה הולך לקבל. לצערי הרב, גדעון שר עושה את הצעד שהוא עושה משיקולים אישיים של כיסא לפני הכל. אני לא חושב שברגע שבן אדם הפסיד, הוא צריך לעזוב. אם אתה חושב שאתה באמת ראוי לתפקידים שאתה טוען שאתה ראוי, בוא תתמודד על זה מתוך המפלגה. כן. לא עוזבים בית. שאלת השאלה הלל, ואני אענה לך תשובה, למה האנשים הללו בתפקידים, לא קיבלו את התפקידים שלהם. אני חייב לומר, האנשים הללו שהזכרת, כולם, ללא יוצא מן הכלל, ניהלו קמפיין הפחדה מאיים כלפי ראש הממשלה. אתה חייב לתת לנו תפקידים. עשו קמפיין כזה. ועל ראש הממשלה לא מאיימים בקמפיינים כאלו. הציבור בחר, אני אומר בראש ובראשונה, ואני אומר את זה בביטחון מלא, לבנימין נתניהו בהנהגת הליכוד. זה אומר. אני לא מכיר שום קמפיין כזה, גם חשוב להגיד שלא היה שום דבר רשמי לפחות. לא רשמי, אבל... אבל בסופו של דבר, בסופו של דבר, אני כמובן עכשיו גם אגיד את דעתי, אני חושב שזה שאנשים כמו דיכטר, סער, ובטח ניר ברקת לא קיבלו תפקיד, זה היה טעות בשיקול הדעת הפוליטית של נתניהו, שהוא מנהל פוליטי מצוין, הוא יודע את העבודה בצורה טובה, אבל אני חושב שהאימור שלו בצירוף העובדה להשאיר את ימינה מחוץ לממשלה האחרונה, ולא לתת להם איזשהו תפקיד או להגיע איתם לעמק השווה, בסופו של דבר זה יכול להיות מאוד מאוד באוחריו בבחירות הקרובות, והשאלה ששאלתי אותך עכשיו, אני רוצה לענות עליה, היום גוש הימין וגוש השמאל הוא לא רלוונטי, מהסיבה הפשוטה. שאם ימינה, ישראל ביתנו, התקווה החדשה של גדעון סער, ביחד עם כחול לבן, אייזנקוט, חולדאי, יאיר לפיד, יצליחו להביא את ה-61, גם עם איזושהי תמיכה של מרץ מבחוץ, הם לא יעססו והם יקימו ממשלה בלי נתניהו. השאלה אם זה יקרה כן או לא, להערכתי אם אנחנו נלך במרץ לבחירות, זה יקרה. אם נתניהו יצליח ביחד גן וביחד עם גנץ לדחות את זה לאזור הקיץ, כנראה שלא. אני רוצה לעבור לנושא הבא, גם כן הוא במישור הפוליטי. אתה הבאת איזשהו פרסום, בואי תספרי לנו. אני הבאת פרסום? כן. תספר לי על מה. לגבי מה שבדיוק סיפרת לנו פה בכניסה לתוכנית, אמרת, את רוצה לבאר את הדברים בסוגיה הפוליטית? רוצה לשתף אותנו? יש, אני חושב, אני לא יודעת למה אתה מתכוון, אבל יש בסוף כמה חוקים שהולכים לעלות ביום רביעי במליאת הכנסת, חוקים, יש איזושהי, בוא נגיד את זה ככה, זה ממשיך את מה שהתחלת איתו. יש אווירת עסק גם במסדרונות, כולם מתפרעים, וכשכולם מתפרעים, אז כולם מעלים מה שהם רוצים. ומגיעים לסיטואציה שבה החוקים עוברים בקריאה טרומית, אבל אם הכנסת מתפזרת ביום רביעי הבא, אז הם נשארים בקריאה טרומית. ואם הכנסת לא מתפזרת ביום רביעי הבא וממשיכים גם ככה בקואליציה, אז חוזרת המשמעת הקואליציונית, ובכל מקרה החוקים האלו לא מקודמים. זאת אומרת, יש פה עכשיו חבילה של חוקים שכולנו מאוד סוערים סביבם, אחוז החסימה, חוק השוויון, יש פה שורה של כאלה נפיצים, הכרה בנפגעי כתות, כל מיני כאלו שמאוד יכולים לעשות סערה בקואליציה, וככה יש הרבה רחש בחש סביבם בתוך הסיעות,
סופם להיגנז בבית הקברות לחוקים כמו שהכרנו עד היום. זאת אומרת, כל ההליך שלהם מתעקע. יש הרבה מאוד חשש לגבי איך הקואליציה הזאת תתפקד בממשלת מעבר, שבעצם נגזר עליה להישאר כממשלה פריטטית גם בממשלת מעבר, ואז באמת יש את איזשהו מחשבה, אני לא יודע אם לקרוא לזה כבר חשש, איך מעבירים חוקים גם בממשלת מעבר. אנחנו פשוט נראה ערבוב בין הקואליציה לבין האופוזיציה, האחד מעביר חוקים עם השני. יכולה להיווצר איזושהי סיטואציה דווקא חיובית, שאולי חוקים שחשובים לימין, שקשורים למערכת המשפט, אולי איכשהו יעברו, אם האוזר ונדל לא יתפטרו, וימינה ככה תחליט להתלקט סביבם, וגם יכולים להיות חוקים פחות חיובים. ודאי אם בסופו של דבר האוזר ונדל יתפטרו, יש לזה איזשהו תרחיש לדעתך? שהם יתפטרו מהכנסת? כן. לא, בגלל שהם נהנים ממימון מפלגות. ומפלגה ושל מוערכת ב-5 מיליון שקלים, משהו כזה, זה הסביבות. ומפלגה חדשה, בטח כזאת שצריכה להתחיל מההתחלה עם פעילים, אפילו מבנה, אפילו ברמה הטכנית, משרדים, זה כסף מאוד מאוד משמעותי בשבילה, ולא הם יוותרו על זה, וגם לא אגידו. יהיה מעניין לראות איך הם התנהלו בתוך הכנסת, כמפלגה שהיא לא קואליציה, לא אופוזיציה. יש לזה גם השלכות בכלל על החיבור עם גדעון סער, האם בכלל גדעון סער היום יכול להיות חלק מ... הוא לא יכול להצטרף אליהם, כי עוד אין סגירת רשימות, האם המפלגה הזאת תתאחד לאיחוד רשימות? גם, כל מיני שאלות שהם צריכים. אני רוצה עכשיו לצרף אלינו בשיחת זום את אליאור אטינגר, אחיו של אחיאד אטינגר, הרב אחיאד אטינגר, השם ייקום דמו, שנרצח בפיגוע לאחר שהסתער על מחבל וניסה להציל רבים. ליאור, ערב טוב. ערב טוב. אז היום קיבלתם בשורה מעט מנחמת, אות האומץ קיבל הרב אחיאד, השם ייקום דמו. נכון. כן, בתיום היה הטקס היום, בסורה הייתה לפני חודשיים, היום היה הטקס בספר לשוטרים בבית שמש, ההורים שלי היו שם, אבא ואמא שלי, עם מלא מקום מפכ"ל המשטרה, שר לביטחון פנים, ועוד הרבה שוטרים יקרים שעשו גם כן עבודות חשובות בתפקידים שלהם השונים, וגם אזרחים, מישה בן נהריה שהציל לכודים בשיטפון, ועוד... כמה אזרחים טובים ויקרים שעשו עבודות חשובות במהלך השנתיים האחרונות. ליאור, החג שאנחנו נמצאים בו, אחד מהמאפיינים שלו זאת הגבורה. בוא באמת תספר לנו ככה בקצרה על סיפור הגבורה של אח שלך. כן, רק אקדים ויגיד שהגבורה שלו הייתה לכל אורך חייו, וזה בעצם היה תמיד גיבור, תמיד היה נרתם לכל משימה וחשב על ה... צורך שקיים ועל הדברים שקורים ופעל לפיהם, תמיד הוא היה של מסירות, וגם באירוע עצמו, שהוא נסע לכיוון הישיבה שלו בתל אביב, שהוא הקים אותה בעשר אצבעותיו, ישיבת עוז ואמונה, בדרום תל אביב, עם כל האתגר שקיים שם באזור הזה. והוא חלף את אגר באלי ונסע לכיוון תל אביב. מכיכר של אריאל הוא שמע וראה, מחבל יורה לכל עבר. בדיעבד הסתבר שזה נשק שנגנב, שנחטף בעצם מחייל, בעצמו גם כן נהרג באותו פיגוע, ואחיאד זיכרונו לברכה עשה פרסה בכיכר באריאל, שלף את הנשק האישי שלו, ירה לכיוון המחבל, היה לו מעצור בנשק, שמנע ממנו המשך הירי, כן? המחבל זיהה את הירי לעברו והשיב אש, ובעצם פגע באחי אנושות. אבל מצד שני, באותו רגע שהוא הבין שוב פה באיום, אז הוא לקח את הרגליים שלו וברח במקום. חיי הרבה אנשים ניצלו, חלקם באופן אישי סיפרו לנו שהם היו ממש מול הקנה של המחבל, אישה אחת מהיישוב רבבה, ופשוט הציל אותה. ועוד אנשים רבים באירוע שלו, שם את נפשו בכפו והציל אותו. הוא למעשה, ליאור, יכל לבחור. בעצם להימלט מהאירוע, אבל הוא בחר להסתער על מחבל. אפילו לא באירוע, הוא היה מקביל לאירוע, פשוט נכנס לאירוע. נכנס לאירוע ביוזמתו כדי להציל חיים. פשוט גיבור. ליאור, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לכם. אנחנו מחזקים אתכם מרחוק, גם את אמא כרמית היקרה. שפועלת הרבה מאוד על כל העניין הזה של מלחמה בטרור. אז יישר כוח גם לך וגם למשפחתך.
יהי זכרו של הרב אחיה דטינגר ברוך אמן. תודה רבה. אז האירוע הזה, ההוקרה הזאת שאני רואה, זה תמיד לוקח אותי לאיזשהו משפט שנמצא בשיר של עידן עמדי, להזזל כמה גיבורים יש במדינה. אז אני חושב שהמינימום זה להנציח אותם, לא כך? כן, אנחנו בתור מדינה צריכים לזכור שאנחנו עם שהוא חפץ חיים. אנחנו פועלים ימים ולילות בכדי לקדש את החיים. לצערנו, האויב המר שלנו מקדש את המוות. ולצערי הרב, אנחנו נמשיך כנראה להמשיך לראות את אותם תמונות של אותם אזרחים גיבורים, ששומרים פשוט על הגחלת היהודית ושומרים על עם ישראל חי. כן, מוטי. נכון, חד משמעית, בהחלט אירוע חשוב והנצחה על הרב אטינגר, זכרון לברכה, השם מקום דמו, באמת אירוע שהוא ירה באותו מחבל, אם אני לא טועה, נרצח שם באותו אירוע גם החייל גל קידן, השם מקום דמו, ואותו מחבל ברח, לאחר שנורה בכתפו ותפסו אותו, אם אני לא טועה, יום למחרת או משהו כזה, עד כמה שאני זוכר את האירוע הזה, בין היתר גם בגלל שהוא היה פצוע, בהחלט חשוב ו... קרה. אני צריך להגיד על האירוע הזה. נראה לי שגם ליאור וגם קרמית, אנחנו באיזושהי מציאות שאף אחד מאיתנו, בטח גם מהצופים, לא, בוא נגיד הפוך, אין מישהו מהצופים שלנו שלא מכיר מישהו שנפצע, נהרג, באיזשהו פיגוע טרור, חייל צהל או משהו שקרה, אנחנו, מדינת ישראל סופגת הרבה מאוד אש, ואירועים כאלו מזכירים לנו את האנשים, את אלו שחיו פה איתנו, וגם אם זה נקודדתי, וגם אם זה, אתה יודע, 5 דקות, הנה, באולפן הפתוח בערוץ 20, זה גם חשוב. ללא ספק. אז עם הדברים האלה אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה. אנחנו מחכים לכם כאן, באולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. לפני כמה דקות, דובר צה"ל הוציא את ההודעה הבאה. כחלק מתרגיל עלייה לתעסוקה מבצעית, טנק ירה בשוגג לעבר שטח רצועת עזה. האירוע מתוחקר. ככל הנראה, גם לפי מה שאנחנו מבינים, זו הייתה פגיעה במבנה נטוש, לא היו נפגעים. האמת, את האירוע הזה, שאתם יודעים, הערבים, המחבלים שם, גם יש להם כל מיני מקורות וקבוצות ועניינים, הם כבר דיווחו על הפיצוץ הזה לפני כשעה, ואיפשהו ככה בליבי קיוויתי שסוף סוף צבא הגנה לישראל יתנהג קצת כמו גם צבא התקפה לישראל, ויקדים תרופה למכה, אז היה איזה כמה מחבלים שמתכננים לרצוח יהודים, וירה, ופגע. אז ככה אמרתי, אולי נדווח לצופנו היקרים במהלך השידור, שצהל עשה את המוטל עליו, ופגע ברוצחים, ברוצחי יהודים, אלה שמנסים לרצוח את החפים מפשע. אבל לא, בשוגג. מה, יש איזה ברקים ורעמים, גם בטנקים הישראלים? בצהל, אתה היית לוחם. מה קורה אצלנו? מה שקורה אצלנו זה מדיניות ההתנצלות. סליחה על הרבה... גם לפני שבועיים. גם לפני שבועיים אחרי שהייתה, או 3 שבועות, הייתה אזעקת צבע אדום, טנק עלה לעמדת אש, פתח באש, עשה את המוטל על מה שמצווה עליו כלוחמים בצבא ההגנה לישראל, והתנצלו על כך. ותוחקר. דיברנו על זה בתוכנית שעברה, דיברנו על צבא המשפטנים לישראל, צבא הפלורסנטים. צהל מפחד, כמו שאמרנו כמה פעמים, ממשפטנים שיושבים תחת פלורסנט בחדר ממוזג. צהל צריך ליזום התקפות, צהל לא צריך להתנצל על התקפות, בטח אם קרו בשוגג. וגם אם נהרגו שם אחד או שניים, אז בוא נגיד שחפים מפשע הם לא. לצערי הרב, צהל בשנים האחרונות מוצא את עצמו בסיטואציה שהוא מתנצל יותר מדי פעמים. צהל לא אמור להתנצל. כן, הנה, וכבר אנחנו פה מדברים על איזשהו... אולי דיווח שרץ בכלי רשתות הערבים על ניסיון לכאורה של איזשהו שיגור כושל. כמובן, זה דיווח שרץ בכלי התקשורת הערבים, והאמינות שלו מוטלת בספק רב. אבל אני לא אתפלא אם הם עושים את מה שאנחנו לא יודעים לעשות, ואם הם מרגישים שתוקפים אותם, הם מיד יחזירו חזרה. וגם עוד מידע שאני יכול לתת כמובן בשמי, שהירי הזה שבוצע, שוגג, לא שוגג, זה לא היה לעבר איזשהו מבנה תמים, מדובר באיזשהו מבנה שמשמש
לפעילות טרור, אתה רע? לא יודעת, הסיפור הזה, אתה יודע, לא הייתי בצהל, לא מבינה בהחלטות פתיחה באש, אבל המדיניות הזאת שבה אתה לא מגבה את הלוחמים שלך, אני אפילו לא נכנסת עכשיו לאם זה כן היה בטעות, לא היה בטעות, זאת אומרת, וגם רק בשבת, אתם זוכרים את הפרסום שהיה בשבת על אותו חייל שהותקף על ידי המון פלסטיני, וגם פה צהל, זאת אומרת, אתה לא יכול כל הזמן לתקוף את החיילים שלך, לא לעמוד לידם, להתנצל על דברים שהם עושים, לא. דברת על אירועים הקצין. גם אירועים הקצין, גם הערב, וגם אירועים קודמים, בחברון, אם אתם זוכרים, כל האירועים הללו, זה חיילי צבא הגנה לישראל, זה אחים שלי, אחים שלך, אחים של כולנו. כולם צריכים לעמוד לצידם, וצהל צריך לגבות אותם, לא צריך להתנצל ולהסביר דברים שהם עושים. מוטי, מה קורה לנו? בהמשך למה שהיא אמרה, גם האירוע הזה בתייסיר שהיה שבוע שעבר, קדם לו עוד אירוע שגם בו אנרכיסטים ופלסטינים התעמתו עם חיילי צהל, התגובה שם הייתה רופסת מאוד, וזה מזמין התקפות, וכשצהל מתנצל על פגיעה במבנים נטושים, ולרוב הם נטושים, אז זה המצב לצערנו. גם האירוע שהיה עם לוחמי מג"ב, לפני כשבועיים, שישה פצועים בקרב כוחותינו, בצהל פה דיבר על זה בשעתו, ואפס נפגעים מהצד השני, משהו לא טוב עובר, אבל זה לא על כוחותינו. זה לא צהל וזה לא על מג"ב, זה על מקבלי ההחלטות. האנשים שבסופו של דבר הם אלה שנותנים את ההוראות. משהו לא טוב עובר עליכם. אתם שכחתם שנמצאים שם ילדים. שכחתם. צריך להגן עליהם ובכל הכוח להגן עליהם. כן. אמר את זה חברי קסטיאל. קסטל, סליחה. כן. מקסימום שדובר צהל היה מוציא איזו הודעה שברק פגע באחד הטנקים ואנחנו דקו. בטח. טוב, אנחנו עוברים לנושא הבא. נגיף הקורונה עדיין מכה, עדיין נמצא. בארצנו חצינו כבר את רף 3,000 הנפטרים, יהי זכרם ברוך כמובן, ועל פי הערכות אנחנו כנראה מחר גם נחצה את רף ה-2,000 נדבקים, לאחר שעל פי העדכון האחרון שצא משרד הבריאות, עדכני לאזור 5-6 בערב, היו כבר 1,444 נדבקים, 3.4% מאומתים. ועל פי מה שאומרים לנו גורמים בכירים במערכת הרפואה, אנחנו נמצאים כבר על הקו האדום, אנחנו בעלייה יחסית תלולה של מספר חולים קשים, מונשמים, ואני רוצה להתחיל דווקא איתך אתרה, יש תחושה שהממשלה נכנסה למעין תקופת המתנה, שהיא מרגישה שאנחנו לקראת קריסה או לקראת גל אכזרי, והם פשוט מעדיפים לחכות שהמספרים יהיו קצת יותר מפחידים מבחינת הציבור, שיהיה להם איזשהו אישור, נקרא לזה, ללכת למהלכים. נכון, אני לקחו את חנוכה בעצם, ובמקום להפוך אותו לסגר או לריסון מהודק, כמו שהם קראו לזה, הם פשוט אמרו, אנחנו לא מטילים שום מגבלות, ומאפשרים לחנוכה להתנהל כרגיל, כמובן, במגבלות הקיימות, מרחק 2 מטר, מסכות וכולי, אבל אנחנו מחכים עד ל-2,500 נדבקים, כדי שנוכל לחשוב על מגבלות. זאת אומרת, משבוע שעבר, מיום חמישי שעבר, למעשה בבוקר, לא התכנס קבינט הקורונה. הוא גם לא צפוי להתכנס בימים הקרובים, עד שכאמור המצב לא יחרים מעבר להחמרה שאנחנו רואים היום. סגר זה לא בטוח שזה הפתרון הבא. צריך לחשוב על הגבלות, איך מחזירים את ההגבלות לאט לאט, בטח לא סגר לילי, שכולם אמרו שהוא לא רלוונטי, כן. ולכן אני חושבת שהדבר שהכי חשוב לעשות עכשיו, זה כן בסוף לכנס את קבינט הקורונה, מיד לאחר חנוכה, זה כנראה גם מה שהם כן. עושים. מוטי, מה עם נגיף הקורונה? אתה מטייל הרבה ברחובות ירושלים, גם ברחובות ארצנו. יש הישמעות להנחיות או זלזול? תראה, רוב הציבור נשמע להנחיות, אבל אין ספק שלאחרונה יש איזושהי התרופפות, יש תחושה גם בגלל החיסונים הקרבים וגם בגלל פוליטיזציה של הקורונה, כל מיני גורמים, רבי השפעה, למשל, פורום הקניונים, שלוחץ לפתוח את הקניונים ואומר, אין הידבקות בקניונים, זה מקומות הכי בטוחים בארץ. כן. נכנעו ללחץ הזה, ראינו את התמונות. נכון, עשתה כתבה על אנשים שאומרים אין קורונה, בלי מסכות. נכון מאוד, גם אנשים שמסתובבים וברשתות החברתיות, קבוצות גדולות מאוד, שבהתחלה חשבנו, צחקנו עזועים וכדומה, אבל הם מצליחים לקנות שביתה בקרב כל מיני אנשים שלא ממש יודעים מה נעשה סביבה, ויוצאים לרחוב בלי מסכות. בצלאל, נגיף הקורונה, אנחנו נלך לסגר על פי הערכות שלך? אני מקווה שנלך לסגר. אני חושב כמה שיותר מהר או נחכה?
אני חושב שמדינה צריכה לעשות לפעמים מה שהאזרח צריך, לא מה שהאזרח רוצה. כל הפורומים למיניהם שמנסים לקדם אג'נדות שהן מזויות, חסרות אחריות, כלכליות בשבילה, הן מסוכנות לנו. יותר מסוכנים לנו הם אותם חברי כנסת עזויים שקוראים לציבור לא ליישם החלטות שנבחרי הציבור הבכירים החליטו. בשביל שראש הממשלה יחליט על סגר, ברור לכולנו שראש הממשלה לוקח החלטה שהיא קשה גם לו. אבל לפעמים צריך להיות מנהיג ולעשות מה שהעם צריך ולא מה שהעם רוצה. כן, חד וחלק, אני מאוד מאוד מסכים איתך. זאת המהות בסופו של דבר של שלטון דמוקרטי, שהעם, הריבון, בוחר את המנהיגים שלו, שהם בסופו של דבר אלה שמקבלים את ההחלטות, ועל פיהם הם פועלים, ובאמת לקבל את ההחלטה הנכונה. ויאמר לזכות נתניהו שהוא עשה את זה בצורה מצוינת בגל השני, בגל הראשון, בגל השני הוא עשה את זה בצורה לא טובה, ובסופו של דבר עכשיו אנחנו בגל השלישי, עדיין יכולים לקבל את ההחלטה הנכונה, לא מאוחר, אבל זה מה שצריך לעשות. כי כל יום שעובר, כמו שפרופסור דוב שוורץ אמר, גם היום וגם לפני כמה ימים פה אצלנו בערוץ, זה מעלה את מניין הנפטרים. כל יום שאנחנו לא נכנסים לסגר, זה יומיים שכן צריך להיות בסגר. השפעת החיסונים תהיה אולי לקראת אפריל. גם, לא בטוח, יש הפתעות, אנחנו לקראת חורף, ברוך השם, הולך לרדת הרבה גשם, הטמפרטורות יהיו נמוכות, זה כמובן ייתן דלק לנגיף הקורונה, נגיף ארור. הלל, זאת לפני שדיברנו... 3,000 נפטרים. זאת לפני שדיברנו על ח"כים שקוראים לא להתחסן. זאת אומרת, אני שמה בצד את ה... את הקמפיין עכשיו שלשים את תמונה על, על, על הפרופיל שקורא כן להתחסן. איזה אבל... חברי כנסת קראו לא להתחסן? אבידר, חבר כנסת אלי אבידר, שאמר, אני לא אתחסן. חבר כנסת במדינת ישראל, מה זה... עכשיו, יכול להיות שיש מורכבות עם חיסונים. אני מקבלת את המורכבות הזאת, אבל חבר הכנסת במדינת ישראל לא יכול לקרוא לציבור לא להתחסן, יכול להעלות שאלות. בשביל זה יש ועדות בכנסת, ועדת קורונה, ועדת חוקה, שאולי הדיון, אתה יכול לבקש דיון מהיר, לדון על החיסונים, על המהות שלהם, מי מביא אותם, על האישורים שלהם, ולקרוא לאזרחים לא להתחסן, זה כבר קו אדום. חמור מאוד, אלי אבידר, אנחנו גם תיעדנו אותו פה מספר פעמים, נמצא בהפגנות, ככה עם המסכה לא ממש... כמו שהיא אמורה וצריכה להיות, עצוב, עצוב מאוד. אם באמת יש חברי כנסת שקוראים לא להתחסן, חוסר אחריות משווע. פשוט חוסר אחריות משווע. אנחנו עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו עדיין מחכים לכם כאן, באולפן הפתוח. תישארו עמנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כבר עכשיו מתחילים עם הנושא הבא. מתרבים הדיווחים על איזושהי עסקה שאולי נרקמת מאחורי הקלעים. דברים שהם חוזרים על עצמם. אולי ישחררו מחבלים רוצחים. אולי יעשו את הטעות הנוראית הזאת שעשו כבר בעבר. בפעם האחרונה זה היה בעסקת שליט. לאחריה היו עוד איזה כמה מחוות שחררו מחבלים רוצחים. האם יעשו שוב פעם את הטעות הזאת? היום חבר הכנסת האוזר התייחס לכך עוד בשלב שהוא עדיין היה יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. בואו נראה קטע קצר מתוך דבריו. אמש תודרכה כל התקשורת הישראלית בפרטי עסקת שחרור המחבלים המסתמנת. אולי כדרך להכשרת לבבות הציבור. העסקה הזאת היא עסקה שערורייתית. היא איננה תואמת את עקרונות דוח שמגר שהגיע עת לפרסם אותם לציבור. והיא איננה מפיקה לקחים מעסקת שליט שרוב משוחרריה חזרו לטרור. אני פונה לראש הממשלה וקורא לו לסגת מהצד המסוכן הזה. לא כזה קראתי. אז תיקון של חברתנו עטרה גרמן, למעשה הוא עדיין יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, ויהיה קשה להזיז אותו משם. כן, לשבוע הבא, לכאורה אמורה להתכנס ועדת הכנסת, שהיא ממליצה לוועדת חוץ וביטחון על יור חדש, ובשתיהם צריך להשיג כמובן כן. רוב לטובת החלפה של האוזר, זה קצת יותר קשה מפיתורים של סבא. אגב, באותה נשימה, גם אנחנו לא נחזור לעניין הפוליטי, אבל גם המינוי לכאורה שגנץ מנסה למנות את עצמו לשר התקשורת, הוא עדיין לא רשמי, שכן צריך לעבור אישור בממשלה, שכרגע התיק חוזר לממשלה, ואם נתניהו ירצה, הוא יכול לטרפד את זה, נכון? כן, אבל אני משארת לעצמי שהוא שלא יעשו את זה, זאת אומרת, בסוף זה המכסה של כחול כן. לבן, אין טעם לפתוח במריבות מיותרות, יש להם מספיק. כן, נכון מאוד, אבל אם הלכו לבחירות, אני... כן, אולי... יש לי איזושהי תחושה שזה יקרה. אז עסקת שחרור מחבלים, דעתך, בצלאל. דעתי פשוטה מאוד.
הגיע הזמן שנפסיק לדבר על שחרור מחבלים, והגיע הזמן שנתחיל לדבר על החזרה של אברה מנגיסטו, החזרה של גופות לוחמנו, בעד תרופות ומים, בעד חשמל, בעד כל הדברים שמדינת ישראל מעניקה לארגון הטרור הזה, שיש לו מדינה בשם חמאסטן, ולעשות לזה קאט. לא ייתכן שמדינת ישראל, מעבר למתנות שהיא מביאה לחולי נפש האלה, היא עוד דנה איתם באים לשחרר חולי נפש אחרים בחזרה הביתה. כן. חד וחלק, שחרור אברה מנגיסטו, שחרור גופות לוחמי צהל, בעד תרופות, מים וחשמל. כן, אני מסכים איתך לחלוטין. מוטי. תראה, גם שחרורו של גלעד שליט לובה בקמפיין נרחב של כל ארגוני השמאל, זכויות האדם למיניהם, לא משנה איך תקרא להם. כן. אם אתה זוכר את קמפיין הכיסא הריק, לחץ מסיבי על הממשלה. עכשיו אין מה לומר, הכאב של המשפחות הוא עצום. ואנחנו מחויבים להשיב את הגופות הביתה. אבל, דעתי כמו דעתם של רוב האזרחים לדעתי, אם וכאשר אחד תמורת אחד צריך לקבוע קווים ברורים לשבת, זה עצוב שמחכים כל פעם לפעם הבאה, ואז קובעים קווים מנחים, כל פעם לפי הלחץ של אותו פרק זמן. כן. לצערי הרב, זה לא קורה. מהדיווחים שאני שמעתי לפחות לא מדברים על מחבלים רוצחים, אבל כאמור זה צריך להיות... בחלילה לא מחירים כאלה, בטח ובטח שלא רוצחים, שחוזרים לטרור והורגים רבים. כל מחבל הוא רוצח, בין אם הוא היה שותף לרצח, ובין אם הוא זה שלחץ על ההדק או השליך את האבן. וגם חשוב להגיד שזה לא היה קמפיין, זאת הייתה שטיפת מוח. ומי שהיה שותף לזה גם ארגון הימין, גם ארגון השמאל, ומי ששחרר בסופו של דבר זה ראש הממשלה בנימין נתניהו, שעשה את אחת הטעויות הכי איומות מאז שהוא נכנס לתפקיד, אם לא האיומה שבהם. 11 נרצחים יהודים חפים מפשע נרצחו באופן ישיר כתוצאה משחרור עסקת שליט. על פי דוחות השבק, יותר משליש, אם אותו 40% ממשוחררי עסקת שליט חזרו לעסוק בטרור, בראשם יחיא סינואר, ראש הנחש היום ברצועת עזה. רגע, שנייה. חשוב לי באמת להבין את הדבר הזה. בסופו של דבר, אם מחבל יוצא מהבית במטרה שהוא הולך לרצוח יהודי חף מפשע, לא משנה לו אם זה תינוק ברחם של אמא שלו, כמו שאחיד ישראל נרצח כאשר היה ברחם של אמו שנפצע אנוש, לא מעניין אותו אם זה משפחה שסיימה לחגוג את ארוחת שבת כמו שהיה באיתמר, לא משנה לו אם זה ילד, זקנה, אישה, מבוגר, כולם יצא במטרה. אם הוא יצא מהבית במטרה לעשות את המעשה היום הזה, והוא יודע שהוא ייכנס לכלא עם לחדות או בחיים לצערנו, ויום מן הימים הוא יזכה לאוויר החופש, אנחנו כמדינה טעינו, ואנשים האלה אסור שיראו אור יום. אתרה, הדיווחים על שחרור של מחבלים רוצחים על הפרק, או שמדובר באיזשהו ספין פוליטי? תקשיב, אני גם פה לא מבינה, ובאמת לא, בוא נגיד מזלי שאני לא צריכה להיות זו ש... חורצת גורלות בנושאים האלו. אני כן חושבת וכן אומרת שגם זה קשור למשבר הפוליטי. בסוף, אם יש לחץ משמעותי מימין, ולא כאלה שעושים את עצמם ימין, ולא כאלה שמתחפשים לימין, בסוף, ליברמן היה שר הביטחון, זאת אומרת, הוא היה בממשלה, סליחה, לא היה שר הביטחון, אבל היה שר הביטחון שהיו כאלו מגעים, ואתם זוכרים, הוא התפטר אז, ב-2018, על אותם מגעים כאלו, כן, בצדר? אני רוצה להגיד שאני מסכים עם כבודו. שחרור המחבלים הוא לא נושא של ימין או שמאל, הוא עניין של כישלון בתור מדינה. אבל אין מה לעשות, בסוף רק לחץ מימין, רק לחץ מימין יכול לעצור דברים כאלו. אין, זה בתוך מדינתנו. אגב, בעולם... וגם זה הופך לדיון פוליטי, תדעו לכם, בעולם מסתכלים עלינו, אתה, בעולם מסתכלים עלינו כאל מטורפים. שלא תתבלבלו לרגע, החזרתם של הבנים הביתה וגם של אזרחי ישראל שנמצאים בשבי החמאס, זאת משימה חשובה, משימה לאומית חשובה. אבל המחיר שהרגלנו את ארגוני הטרור שאנחנו מוכנים לשלם עבור גופות ועבור אזרחים, גם אל חנן טננבאום בשעתו, זה פשוט מחיר הזוי. ואני חושב שאם יש אוכלוסייה אחת שמדינת ישראל חווה לה חובה אדירה, זה משפחות השכול, שאסור לפגוע בהם ולהגיד להם שבסופו של יום אנחנו מוכנים לשחרר את מי שרצח את הילדים שלכם בשביל ילדים אחרים שנרצחו או שנפלו להגנת המולדת
בדיוק כפי שהילדים שלכם נפלו. אז הסוגיה הזאת היא בהחלט כאובה, אבל אנחנו רוצים כבר לעבור לנושא הבא והחשוב, כתבה שלך מוטי קסטל. בוא ספר לנו, פעילת שמאל ערבייה רדפה אחרי אישה יהודיה, צחקה, עשתה מזה צחוק, משטרת ישראל לא פתחה בחקירה, והיא עוד מתפארת בזה. היא מתפארת בזה, היא מצייצת את זה בטוויטר שלה. יש לנו את הציוץ הזה, שם אנחנו רואים שהיא כותבת שהייתה אישה יהודיה בפארק, היא רדפה אחרי האישה, שמעה קולות בערבית, כך לטענתה, אותה אחת היא יושב ראש ארגון נעמת במשולש, ארגון נעמת זה ארגון למען נשים, היא פעילה חברתית מוכרת, היא גם בארגון עומדים ביחד, ואני צלצלתי היום לארגון נעמת לשמוע מה דעתם על הדבר הזה. בוא נקשיב, בוא נראה. אין לנו את הקטע הזה, אז בוא תספר לנו מה היה שם. הפעילה הזאת אומרת, רדפתי אחריה, הפחדתי אותה והדבקתי אותה. כשאני שאלתי את ארגון נעמת, מה יש לכם לומר על הציוץ הזה, שאגב היא מחקה אותו, כן. היום היא לא מתחרטת ולא מתנצלת, רק היא אומרת שהיא הבינה שזה עורר איזה שיח, והיא מעדיפה להמשיך את המאבק. לשיטתה, המאבק הזה הוא על הזכות כל הדיבור בערבית במרחב הציבורי. השאלה היא, הלל, מה היה קורה, ורבים גם ברשת הגיבו לזה, אם היה מדובר במקרים אחרים. לדוגמה, גברים שרוטפים אחרי אישה מפוחדת בלילה, מתוך שהיא הנחה שחלילה יקרה לה משהו, סיפור מקומם מאוד. בארגונים האלו, סרבו לגנות אותה, אמרו לי, תראה, היא לא בדיוק ברחה, אז התנסחות לא מוצלחת, אבל הציוץ שלה מדבר בעד עצמו, היא אמרה שם בדיוק מה קרה, מקומם מאוד. אתרה, אז ארגון למען נשים, מסרב לגנות התעללות באישה. יותר מ... אני חושבת שזה יותר... מה זה ארגון למען נשים? זה ארגון זכויות אדם. זאת אומרת, מה זה זכויות אדם? זכויות... בפרט לנשים. בפרט לנשים, אבל אתה יודע, אני מנסה לחשוב על עצמי. אם יש מקומות בלילה שאני לא הולכת בהן מחשש למטרידנים, לאנסים, ללא יודעת מה. ואם הייתי אני נתקלת בכזה אירוע, זה טראומה אדירה. וזה, וסתם, ולמה? למה? למה אתם, בגלל אותו דבר, בשם איזושהי זכות אגב, שהיא חשובה, לשמור על השפה הערבית במדינת ישראל, שלכל ערבי יהיה פה מקום של כבוד, אבל זה לא מגיע מזה, זה לא מגיע מהמקום הזה, הרי זה מגיע ממנו מפחד, בגלל אותם ערבים, אפרופו הנושא הקודם, של ערבים שלא התנהגו יפה, ושל אותם מחבלים, הלוואי שבמדינת ישראל נצליח לחיות ערבים ויהודים ביחד לשם שלום, אבל כשאתה מגיע לסיטואציה כזאת, אז אתם צוחקים עליה, אז אתם יורדות עליה, ועוד אתם כנשים, אם זה באמת, אם זה היה קורה לי, זה באמת לא היה עובר משתיקה. יכולות גם להיות עוד סיבות לזה שהיא ברחה. אותה פעילה, מיסם ג'לג'ולי, הניחה זה בגלל הקולות בערבית. יכול להיות שהיא ראתה שקרובות אליה קורונה, יש הרבה סיבות שיכלו לגרום לה לברוח. הן יוצאות מנקודות הנחה על בסיס איזשהו משהו, והן מפתחות אותו ומדביקות אותה כדי להראות שהערבית תשמע במרחב הציבורי. נכון, צריך להגיד שהיא לא, שהבחורה הזאת לא... הם לא דיברו איתה, הם לא יודעים מה עבר עליה. כן, צריך להגיד שהבחורה הזאת לא מתראיינת, אבל זה לא משנה באמת את העובדה שיש זכות שהציבור הערבי, שמותר לדבר בשפה הערבית... אף אחד לא חולק על זה. בלי להיבעל, לא, זה מה שהיא טענה. היא טענה באותה, זה מה שאתה גם הבאת, זה שהיא טענה שבעצם זה קשה לדבר בשפה הערבית במדינת ישראל, ולכן בגלל זה היא ברחה. לא. זאת אומרת, צריך לשים פה, זה שתי נקודות שונות. מותר לדבר בשפה במדינת ישראל בלי שנשים או כל אדם אחר ייבעל, ומצד שני, לא צריך להפחיד לא נשים ולא גברים, וגם לא ילדים. זה חד וחלק, בצלאל. אני רוצה לשאול אותך בתור עורך דין לעתיד, הדבר הזה הוא מנוגד לחוק. מעבר לזה שהוא מנוגד לחוק, אני לא רוצה להיכנס לזה. אני רוצה דווקא לקחת ולענות לגברת היקרה, על איך גם את נסחפת לאמירה שהיא לא נכונה בעליל. אף אחד לא מפחד מהשפה הערבית. לשנינו ברור שאת אומרת את מה שאת אומרת בשביל להישאר את הקינה פוליטית. לא, ממש לא. הם הפחידו אותה. ממש לא. הם הפחידו אותה נקודה. לא. ארגון נשים, רק שנייה. ויש מישהו שמדבר לידך ערבית. רק שנייה, אני אתן לך לדבר. אתה תסתובב ותבדוק מי זה. אני אתן לך לדבר. כן. הם לא דיברו ערבית במטרה לדבר ערבית, מכירים את התירוצים האלה. הם עשו את זה במטרה להפחיד אותה. מאיפה אתה יודע? לא סתם היא ברחה. מאיפה אתה יודע? מהציוץ העלוב של אותה גברת, שאני אפילו לא רוצה להזכיר את השם שלה, שאני מתבייש שהיא אזרחית במדינת ישראל, עולה ניחוח חד וברור לכך שהם עשו את זה על מנת להפחיד אותה.
ומכאן אני אומר לך, אסור לעבור בשתיקה על העובדה שארגון שעוסק בזכויות נשים מתעלם מהמעשה הזה. בדיוק כמו שמתעלמים מההקנטות והכללות שמקבלת שפי פז, חברתנו יקרה, בדרום תל אביב. ארגונים שעוסקים בזכויות אדם צריכים להבין שגם ליהודים, גם ליהודים יש זכויות אדם. שצריך לדעת שאפשר לדבר בשפה הערבית בלי שאתה ואני ניבהל, בלי שאתה ואני ניבהל מזה, וזה מאוד לגיטימי, וזה מאוד הגיוני, וזה אמירה חשובה שצריכה להגיד אותה. כן, היא צריכה להגיד אותה. לבין זה שהם נטפלו לנערה בשביל להוכיח את אותה אג'נדה, לא יודעת, מלוקקת. אז אני רוצה לחזור ולהגיד את זה שוב. גם ליהודים יש זכויות אדם במדינת ישראל. ברור לי, במיליון האחוזים, שזה נעשה על מנת להפחיד אותה, וכרגיל, אחרי שעושים מעשה, צריך להמציא תירוץ. זה בדיוק על אותו משקל שהחבר'ה... זה בדיוק על אותו משקל שהחבר'ה... זה לא הופך את זה לזה שזה אומר שזה מה שהיה המניע שלהם. לא יודעת מה המניע שלהם, לא דיברתי איתם. אני כן חושבת שהמעשה הזה לא יהיה ולא עובר, וזה לא אומר שלא צריך ש... אני חושב שאתם בסופו של דבר... אתם מסכימים, יש פה עניין טרמינולוגיה, אני רק באמת רוצה לשאול אותך. אתה לא חושב שיש איזשהו חשש בקרב האוכלוסייה היהודית במדינת ישראל, חלילה, לא מהשפה הערבית, אבל כן, בסופו של דבר, מהאוכלוסייה שפגעה בנו ועדיין פוגעת בנו, אז אני יכול להבין אישה שהולכת לבדה והיא שומעת את השפה הערבית, בוודאי, אם הם, כמו שאתה אומר, דיברו במטרה להפחיל אותה. ויכול מאוד להיות שיש איזשהו חשש. בסופו של דבר, אתה יודע, אתה גדלת בקריית ארבע, אתה רב ומוטי, אני פחות יודע את האזורים שגדלתי, אבל אני גדלתי בירושלים, ולא אחת גדלתי בשכונת תפר, וכן, ערבים היו רודפים אחריי ומציקים לי, ניסו גם לפגוע בפיזית, אני עכשיו לא אזכיר את לפרטי פרטים, וגם במשפחה שלי, יותר מ-10 פעמים במהלך חיינו, אז יש איזשהו חשש של האוכלוסייה היהודית, מהאוכלוסייה הערבית בארץ ישראל, ואני לא חושב שאפשר להתכחש לזה. אני מסכים איתך במיליון אחוז. חברנו, סגן הרמטכ"ל לשעבר, זיהה תהליכים מגרמניה לא מזמן, הוא רק שכח לספר לאיזה צד התהליכים האלה שייכים. כן. יהודים מפחדים במדינת ישראל, כולם יודעים שהם מפחדים, אף אחד לא שונא ערבים, להפסיק להישען על הסטיגמה הזאת של אם מישהו דיבר לידי ערבית, אז אני מפחד ממנו או משהו כזה. זה פייק. זה נעשה על מנת להפחיד אותה. לא, לא חושב שזה, בצלאל, לא אמרנו. זה שזה נעשה על מנת להפחיד אותה, אף אחד לא חושב. שאני הולכת לעשות קניות, אף אחד לא חולק. כשינאי וייסמן נרצח בשער בנימין, בסופר, בתוך הסופר היהודי של רמי לוי בשער בנימין, ואני הלכתי לעשות שם קניות אחרי זה, הייתי מסתובבת אחורה אם הייתי שומעת מישהו בערבית, כשאנשים היו הולכים ברחובות ירושלים, בסדר? בתקופת, באינתיפאדת הסכינים, והיו רואים מישהו, כל הזמן היו הולכים עם הראש אחורה, כדי לוודא שמישהו לא דוקר אותם מאחורה. יש פה פחד טבעי מושרש, בגלל שאותם ערבים, הם לא ערבים, הם הפכו למחבלים, ויש פה משהו, ולכן זה בסדר, זה בסדר שזאת התחושה שלה. לכאורה הם לא כל הערבים חלילה. לא, אני אומרת, מי שהפכו כמובן למחבלים. זה הדיון לדעתי, זה הדיון גם שאותה אישה רצתה לעשות אותה פעילה, אבל אני אומר, בסופו של דבר, אם נתעלם לרגע מכן מוצק לפחד או לא, העובדה שפעילה חברתית ושל ארגוני זכויות נשים מתפארת בטוויטר שלה, שהיא הפחידה אישה ולהגע לה וצחיק אותה העניין הזה, מתוך הנחה היא בדעות הקדומות שלה, אם כן מפחדים או לא מפחדים, הלכה ועשתה מעשה, שעליו אני חושב כולנו מסכימים, חמור ביותר, זה הנושא שאמור להסיק אותנו, והארגוני נשים האלה לא גינו את הדבר הזה, הם כן דיברו על התנסחות, כן מוצלחת, זה לא מוצלחת, וזה לדעתי הסיפור החמור. אני מסכים איתך, אנחנו צריכים לצאת להפסקת פרסומות. אני רק אגיד במשפט שאותם ארגוני נשים, כאשר יש אזרח שהוא יהודי, שעושה מעשה שלא יעשה כלפי נשים, אתם יודעות לבוא ולדרוש את ההתפטרות שלו, ולפגוע בו עוד הרבה לפני שאפילו נפתחת חקירה, אפילו עם איזשהו ציוץ, אמירה, התבטאות לו במקום, והרבה פעמים אני גם מצדד בכם שזה באמת נמצא במקום, כי באמת אנחנו צריכים להיות חברה הרבה יותר מתוקנת, ודאי לכל מה שקשור יחס כלפי נשים. אבל כאשר זאת ערבייה, או כאשר זה איזושהי דמות שהיא אייקונית בשמאל הישראלי, אתם לא עושים את זה. וכאן אתם למעשה חוטאים חטא כפול. כי גם אתם לא מגנים מעשה שלא יעשה, וגם אתם גורמים
לציבור שהוא מהצד הימני של המפה לפקפק בכם ובפועלכם שהוא אמור להיות בהחלט מבורך. הפסקת פרסומות קצרה ומיד לאחרי אנחנו כאן בחלק האחרון של האופן הפתוח, יישארו עמנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם. אנחנו עכשיו עם הנושא הבא, נושא שעיקה גלים. היום בשעת צהריים, בית המשפט המחוזי בירושלים הוציא את ההודעה לפיה הפרקליטות צריכה לתקן את כתב האישום שהוגש כנגד ראש הממשלה בנימין נתניהו וכלפי הנאשמים הנוספים עד לסוף החודש. אתרה, עד כמה הדבר הזה לדעתך הוא איזשהו, לא יודע לקרוא לו פרסום, עד כמה הוא עניין מהותי להמשך משפטו של נתניהו. מאוד. א', זמן הלוז, לוח הזמנים. לתשובה הזאת ניתן שבועיים להגיש, למנדלבליט, להגיש את תשובתו לנושא הזה. זאת אומרת, לתקן את כתב האישום. כן, לתקן, לתת את התשובה שלו לתגובת השופטים. זאת אומרת, לא רק שהוא עכשיו, שזה יכול להשפיע גם על הפתיחה של המשפט שכבר נדחתה מינואר לפברואר, אלא גם על ה... אלא משערת שמלדבליט יכול להיות שיבקש הערכה, בתוך שבועיים זה זמן מאוד קשה להספיק את זה, אבל אם המשרדים אולי הם עבדו כל כך הרבה זמן כדי להגיש את כתבי האישום, אז אולי הם יעבדו יותר גם בשביל לתקן אותם. וגם יש פה אמירה בכלל על נתניהו, זאת אומרת, האם בסוף נתניהו הוא זה שיהיה אשם ב-4,000 בכל הסעיפים האלו, או שיחלקו את זה, וזה מה שאמורים לעשות בין יאיר, שרה, לבני משפחתו בעצם, שזה יכול להוריד הרבה עול מצד ראש הממשלה עצמו, אבל זה כן יעבור לבני משפחתו, גם צעד לא פשוט. כן, מוטי. תשמע, אני קראתי את התמלילים שפורסמו, שבעקבות צו בית המשפט ניתנו לפרקליטיו של נתניהו, והוסתרו בתום לב, כך אמרו מהפרקליטות. קראתי את זה, ואני אומר לך, הלל, סמרו שערותיי, השיטות של ה... דיבור של החוקרים כלפי עוזי ארד, שהוזמן לשם, כמו אנחנו נשמע, נקשיב לך בנפש חפצה, בוא ספר לנו, ביקשו דברים כלליים על נתניהו, ללא משהו מבוסס. ובכלל, אני רוצה להגיד לצופים שלא יודעים, עצם ההזמנה של עוזי ארד לחקירה, אותו אדם שפוטר ממשרתו בעקבות הדלפה, הוא היה הסתובב כבר זמן רב עם בטן מלאה על נתניהו. להזמין את הבן אדם הזה לתת עדות, סוג של עדות פתוחה, בוא רק תספר לנו אבק רכילות או אבק שלמעשים פלילים מצד נתניהו, זה שערוריה. אני חושב שהדברים מדברים בעד עצמם. ואפילו בית המשפט, אני לא מתרשם היום מהתיקון של בית המשפט, אפילו בית המשפט ראה את הדברים האלה ולא יכל שלא לומר, חבר'ה, עשיתם פה עבודה רשלנית, מיירתם מאוד בתפרת התיקים, נא לתקן את הדבר הזה, ולדעתי זה רק ההתחלה לתהליך שאנחנו נראה בוודאי בתיק 4,000. בצלאל, יכול להיות איזשהו שינוי בכתב האישום נגד נתניהו, שינוי מהותי שישפיע על המשך המשפט? ברור שיכול להיות שינוי משמעותי ומהותי, ואני אסביר למה זה קורה ולמה אנחנו רואים את הפרודיה הזאת שנקראת תיקי נתניהו ומשפטי נתניהו. אנחנו רואים את זה כי זה בפעם הראשונה במדינת ישראל, שקודם כל סימנו מטרה, ולאחר מכן הלבישו עליה כתבי אישום. אני מדבר על ראש ממשלה. לקחו את נתניהו, סימנו את המטרה, כתבו כתבי אישום, בנו ערים וגבעות על מה עשה ולמה עשה. בית משפט מקבל את זה ומבין שמשהו כאן נעשה לא בסדר. אז הוא מחזיר את זה ואומר להם, תקשיבו, תתקנו את השגיאות שעשיתם. חברים, זה סכנה לדמוקרטיה. שמתקנים כתבי אישום, זה סכנה לדמוקרטיה שקודם כל בוחרים מטרה ולאחר מכן בונים סיפור סביבה, ואני מאחל לנתניהו שיצא מזה כמה שיותר מהר. כן. יש עוד נושא שהוא גם בעניין הזה של תיקי נתניהו. האם אתם חושבים שהאמון שנפגע בציבור במערכת המשפט, על פי, אני חושב, כל סקר שביצעו גם במכון הישראלי לדמוקרטיה, האם כל הדברים האלה בסופו של דבר צריכים להדליק איזושהי נורה אדומה? גם לבחירי מערכת המשפט, שכן, אני יודע שהם נוהגים להאשים את הימין בישראל שמשתלח בהם, אבל יכול להיות שמישהו שם צריך פשוט להגיד, רגע, בואו רגע נעשה איזושהי עצירה, נעשה איזושהי בחינה פנימה, אפילו אולי שר המשפטים ניסנקורן, יכול להיות סיטואציה כזאת? תראה, אני חושב שאמון הציבור במערכת המשפט, לא רק ש...
כמעט לא קיים. לא רק שהוא אמות מידה נמוכות לפי כל בחינה, כמעט לא קיים. וזה הדברים השיטתיים שאנחנו רואים, ולדעתי זה לא צריך להדליק נורה אדומה, זה צריך להדליק פרוז'קטור אדום. אם זה יקרה, מסופקני, אני לא בטוח, המערכת הזאת שומרת על עצמה כבר שנים רבות, גם בשיטת הבינויים, שאחד ממנה את השני, וכל מי שמנסה להתערב שם באמצע מסוכל ברגל גסה וביד זרוע נטויה, אז אני לא חושב שהם יעשו את זה. אמון הציבור לצערי ימשיך להידרדר, אבל אולי זה טוב, כי הניקוי האורוות הזה מתרחש, במיוחד בתיקי נתניהו, הוא זה שמשלם את המחיר לצערנו, אבל זה בסך הכללי תהליך די מבורך. בצלאל, ההכרה בקייסים, רבנים של הקהילה האתיופית, כל הסוגיה הזאת תקועה. נכון. הסוגיה הזאת תקועה לאחר הבטחה של המדינה לממש את ההכרה בזכויות שלנו, קודם כל כעדה במנהיגים רוחניים. מעמדם של הקייסים, שהם בעצם השורש של העדה האתיופית מבית הישראל, לא מתוקצבת על ידי המדינה, כמו רבנים וכמו המופתים של המוסלמים וכולי. זה יוצר שבר אמונתי חזק מאוד בעדה. המדינה הבטיחה כבר לתקצב את כולם, לעזור לעדה לשקם את הרוח שלנו בתור בית הישראל, שזה יהדות מאוד ענפה ויקרה. לצערי הרב הדבר לא קורה. חבריי הקייסים פונים אליי לא פעם ולא פעמיים בשאלות קשות מאוד. למה עושים לנו את זה? למה משלים אותנו? איך אנחנו בתור המורים הרוחניים של העדה נראים שאנחנו צריכים לבקש במרכאות נדבות מהעדה? זה סכנה, ומדינת ישראל חייבת לממש את ההבטחות שלה במימון לנושאי דת של קהילת בית ישראל יוצאי אתיופיה. כן, הצעת חוק של חבר הכנסת מלכיאלי עברה השבוע בקריאה ראשונה, הצעת חוק ייחודית. נכון. מה ייחודי בה בעצם? זה היא עברה בקריאה טרומית. אתם כולם זוכרים את, האמת שזה רק לפני שנה, את מוטי בן שבת בנהריה, בשיטפון. כן, הציל משפחה, שלושה ילדים, מיכאל בן זיקרי גם, בחוף באשקלון, הציל גם משפחה. בעצם הצעת חוק שמלכיאלי מבקשת לתגמל את בני המשפחה שלהם, לא מדובר בעשרות, כן? אנחנו מדברים על, לא יודעת, ארבעה, חמישה, משהו כזה, בשנה לצערנו, אבל זה אנשים שגילו אזרחות טובה, קפצו למים, תרתי משמע, והצילו אזרחים בתמורה לחיים שלהם. היה עיכוב מתמשך מאוד בגלל השיתוק של ועדת שרים לחקיקה, גם בהצעה הזאת, שהיא באמת חשובה, היא לא תעלה מיליונים למדינה, אבל היא משמעותית להכרה. שניהם הגיעו ממשפחות קשות, לפחות מוטי בן שבת, חווה, אמא שלו, מספרת שאין לה, יש תקופות שאין לה אוכל במקרר, לגדל את הבת שלו, את הנכדה שלה, שנשארה. זה דברים שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמם, וזה הצעת החוק שמבקשת לתקן את זה. אם וכאשר, בעזרת השם, בתקווה, שהכנסת תמשיך, אז היא תעבור בקריאה ראשונה, ואז יהיה לה חוק רציפות, והיא תוכל לעבור גם עצוב. שנייה ושלישית בכנסת עצוב, הבאה. עצוב, עצוב, עצוב מאוד. כן, בצלאל, בקצרה אנחנו חייבים לסיים. בקצרה לחלוטין. אני, להצעות כאלה אני קורא הצהרות חוק, לא הצעות חוק. כן. כי זו הצהרה מאוד יפה ופנטסטית. אני כן מבין את הצורך לתגמל, אבל אני חושב שמדינת ישראל קודם כל צריכה לטפל בבעיות האמיתיות שלה כמדינה, ולא לצאת עכשיו בהצהרות חוק שבעיות אקוטיות ורציניות אין מאיפה לממן. ולאחר כן. שזה קרה, כדאי לעשות את זה בשביל אותם אנשים. מעולה, תודה רבה. לסיום, חשוב גם לאחל רפואה שלמה לכלל חולי הקורונה במדינת ישראל, ולא יודע אם להגיד בפרט, אבל פני שהוא אישיות ידועה ונמצא במצב קשה, לחבר הכנסת דוד ביטן, לרפואתו, מי שרוצה להתפלל דוד בן מבורך. מרגלית. דוד בן אסתר אני מכיר, אבל אוקיי, אנחנו תכף נברא מה שם האמא. אז אם חס וחלילה אני טעיתי, אז להתפלל לרפואתו של חבר הכנסת ולכלל חולי עם ישראל, אמן ואמן. בצלאל יעקב, תודה רבה שהגעת אלינו, אתרה גרמן, תודה רבה גם לך, מוטי קסטל היקר, תודה רבה גם לך ולכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו.